היה אדם אחד שזכה, היה לו קשה מאוד למצוא זיווג, מאוד קשה. אחרי בערך, בוא נגיד מגיל 18 מחפש שידוך, שפעם, אני מדבר אתכם סיפור לפני 80-90 שנה, סיפור אמיתי, אני מספר לכם, אמיתי, שהיה קשה בגיל 18 למצוא זיווג, שפעם זה היה מאוד, זה היה נקרא מעוקב זיווג כבר. האדם הזה זכה בגיל 28 להתחתן. זה מאוד מאוחר במגזרים הדתיים שלנו. 28 מתחתן, הבן אדם הקים בית, אבל לא מצליח להביא ילדים לעולם. שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, 10 שנים בלי ילדים. היה אצל כל הרבנים, הלך לכל המקובלים, לכל המקופלים, הלך לכל אלה עם החוט האדום, עם העין של השועל, עם המחו של הג'וק. הלך לכל הרופאים, עשו לו זריקות, דברים, מבחנות, מה לא? הוא שילם, הוציא ים כסף, אין ילד. עד שפעם אחד אמר לו רופא, תקשיב פה, אם אין לך ילד, יצא לי פה שערות בכף היד. לא אין לך ילדים, לשם אין, אי אפשר. אתה ואשתך זה שני מינוסים, אין ילד, אי אפשר. בכה, התחנן, כותל, נסיעות, מה לא עשה? עבר 10 שנים, עבר את כל העולם. אמר, אין לי תקווה, יש לי רק תקווה אחת. אני נוסע עכשיו, זו התקווה היחידה שלי. הוא היה פעם אחד אצלו, אבל הוא אמר פעם אחרונה, אני אסע אליו פעם אחרונה, למי? לחפץ חיים. הוא נסע לחפץ חיים להתבקש מהחפץ חיים, הוא אמר, תזכה אותי לילד. אתה צדיק, החפץ חיים, הייתי צריך לפני 7 שנים, אבל לא קרה כלום, אולי עכשיו הרב. זהו, אותה תקווה היחידה שלי. הלך לחפץ חיים, כשראה אותו ירד על 4. אותו אדם הזה, החפץ חיים, מחזיק לו במכנסיים, אמר לו, הרב, אין לי כלום בחיים. הגמרא אומרת, אדם, אני חשוב, אדם בלי ילדים חשוב כמת. מה שווה החיים שלי? מי יגיד עליי קדיש, הרב? מי ימשיך אותי? מה הזרע שלי? אני אומר, הולך למות פה, נגמר הסיפור. מה אני אמוד? ערירי? מה יש לי בחיים? אין לי ילדים, הרב. בבקשה, אני מתחנן, תן לי ילדים. הרב לוקח אותו, בוא תחיל לבכות. הרב בוכה איתו ביחד. הרב היה רגיש, היה בוכה איתו. חבק אותו, הרב בקשה, הרב, אין לי משהו אחר, אתה. הוא לא חכה פה, חכה, תן לי רגע, אני צריך לחשוב. הולך הרב, הולך ליד הספרים שלו, שם יושב, מסתכל על הספרים, חושב, עוצם את העיניים. אמרו לו, תקשיב, צדיק, אני רוצה שתעשה א', ב', ג', ד', ואני אעשה גם משהו מהצד שלי. אתה מעצמך, ואני אעשה משהו מעצמי. ובעזרת השם, השנה, מי עכשיו? עד שנה, בעזרת השם, השם יזכה אותך לילד, לבן זכר. בסדר, תעשה את זה, אני אעשה הכל, אני אעשה מצד שלי הכל, אבל תעשה גם מה שאמרתי לך. אמר לו, הרב, אני עושה הכל, הרב מוכן לעשות הכל. הרב רוצה, אני אשלם גם כסף, אמר לו, לא, אני לא לוקח כסף, לא צריך. הבחות שזה בחינה. הבן אדם יוצא משם, בא לאשתו, אומר לה, בואי, אשתי עכשיו, עכשיו נוסעים עכשיו לשילב. קונים עגלות, טיטולים, חיתולים, מטר, הכל קונים עכשיו. אומרת לו, מה לקונים? השתגעת? חפץ חיים, אמר, תוך שנה יש ילדים. יש ילד. תקשיבו טוב. חודשיים אחרי שהיה אצל החפץ חיים, האישה נקלטה. האישה מחכה לזה שלה, לזמן של הנידה שלה, היא רואה שלא מקבלת. עוד זה, 3 חודשים, 4 חודשים, ולאט לאט הבטן מתחילה לגדול, וזה לא כמו היום שיש אולטרסאונד ודברים, פעם לא היה. ואחרי 5 חודשים, 6 חודשים, מרגישים כבר בעיטות בבטן, ואיזה התרגשות, אה? מה קורה לזוג כזה? תגידו, מה קורה לבעל כזה ואישה כזאת שזוכים אחרי 10 שנים שהרופאים אמרו, אין שערות בכף היד? הבעל אומר, יש לו אשתי, תקשיבי טוב. אני לא רוצה בטעות שתרים לי משהו כבד, שתעשי איזה עבודה, איזה ספונג'ה, אני לא רוצה. שחד השלום לא ייפול. אני עוזב את העבודה, עוזב את הכל, אני אשאר איתך הבית, אני עושה הכל. בוא נשמור על הדבר הזה. תקשיב אותו. 9 חודשים. האמא שומרת על עצמה, הבעל עושה הכל בבית, הכל, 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 אשתו לא עושה כלום, כי הוא יכול לשמור על הילד. יום אחד הוא יושב בחדר שלו, לומד צדף גמרא, לומד איזה משהו, ופתאום האישה נכנסת לחדר, אומרת לו, בעלי, בוא ניסע לבית חולים מהר. אמר לו, מה קרה? הכל בסדר? אמר לו, יש לי ירידת מים. ירידת מים, בלשון הרפואה, זה אומר שזה חצי לידה כבר. יום, הוא שמח, מתרגש, מושק את אשתו, בוא מהר נוסעים. נוסעים לבית חולים, מגיעים לבית חולים. האישה מיד נכנסת לחדר לידה מיד.
רעידת מים. יותר מדי בלי מים, מה, לילד לחמצן זה קצת בעיה. הבן אדם מחכה בחוץ, פותח ספר תהילים, מתחיל לקרוא תהילים. שעה, שעתיים, שלוש, ארבע שעות, חמש שעות לידה, מה קורה? הוא רואה רופאים יוצאים נכסים, עושים נכסים, לא מבין מה קורה. שש שעות, שבע שעות. אחרי שבע שעות יוצא הפרופסור הגדול. הוא רץ אליו, דוקטור, מה קורה, דוקטור? מה קורה עם הבן שלי? מה קורה עם אשתי? מה קורה? אמר לו, יש בעיה. חבל הטבור נקרח סביב צבו של הילד. קשה לנו מאוד, אנחנו לא יודעים, אנחנו אומר לו, דוקטור, תעשה לי טובה, אנחנו חיכינו לזה 10 שנים. דוקטור, אני מבקש ממך, בבקשה, אני אשלם לך כסף ואני אעשה הכל, דוקטור. בבקשה, תוציא את הילד הזה, אני מתחיין אליך, אין לי משהו אחר בחיים, אני לא יודע אם אני אצליח עוד להביא משהו, בבקשה ממך. אמר לו, נעשה הכל, תקרא תהילים. אתה צריך הרבה תהילים. חכה עוד שעה, עוד שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע שעות, 14 שעות בחדר לידה. 8 שעות, 9 שעות, 10 שעות. אחרי 10 שעות יוצא הפרופסור. מזיע כולו, פרצוף חתום, לא מחייך, רואה אותו בן אדם, לא מאמין, מה? דוקטור, מה קורה? דוקטור, מה, יש ילד, מה? אמר לו, אני מצטער לבשר לך, יש לי בשורה רעה לבשר לך, אבל יש לי גם בשורה טובה לבשר לך. אמר לו, הרב, אני לא יודע, הילד חי, הרב, הרופא, הילד חי. אמר לו, הילד חי. מה עם אשתי? אז רגע, אשתי. הוא אומר, גם אשתך חיה. ברוך השם, אשתי חיה. הילד חייש. אז מה? הדוקטור, אז מה הבשורה הרעה? הבשורה הרעה זה שאשתך לא תוכל להיות בחיים יותר. זה אחד, זה ילד יחיד שיש לך. הילד יצא בלידת עכוז, יצא מהרגליים. כל הרחם שם, הכל נקרע. אשתך לא יכולה לדעת ים. זה הלידה היחידה, זה הבן היחידי, כך תטפל בו. נשק את הדוקטור, לא אכפת לי, כך שיש לי ילד. אחד, גם זה טוב, לפחות משהו. רץ לאשתו, ראה את הילד, חיבק אותו, נשק את הילד. הילד הזה גדל. 8 ימים ברית מילה, נכנס לביתו של אברהם אבינו, גידלו אותו. שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, 5 שנים. נתנו לו את החיים שלו, ילד יחיד. אחרי 5 שנים, יום אחד, האמא מקבלת קריאה להגיע מיד לבית חולים. הרופא עומד מול האמא, האמא אומרת לו, מה קרה דוקטור, למה קראת לי דחוף? אמר לה, לפני 5 שנים את עברת לידה, נכון? נכון. אומר, המקום שבו נקרא הרחם, היום יש לך שם גידול ממאיר. נשאר לך 2 שבועות לחיות. אמר לו, דוקטור, מה 2 שבועות לחיות? דוקטור, יש לי ילד קטן בגיל 5, מי יטפל בו? אני אמא שלי, אני עושה הכל בשבילו, זה הילד שלי. אני מאכילה אותו, הכל, הוא יושן איתי, הוא קם איתי, הכל איתי. מה, מי יטפל בילד? מה אתה רוצה, מה אני יכול לעשות? תפעיל הקדוש ברוך הוא, תפעיל השם. הלכה הביתה, קרא לבן שלה מהחדר, משה, בוא רגע, מוישה לי, בוא רגע. משה, אתה תינוק של בית רבן, אתה הפה שלך נקי. הפה הזה לא קילל, הפה הזה לא נשבע סתם. הפה הזה לא מדבר דברים לריק. אתה הפה שלך נקי, תינוקות של בית רבן, יש להם כוח. משה, אמא חולה, משה. משה, אני צריכה שתפעיל הקדוש ברוך הוא, תבקש שרחם. משה, בבקשה, אם לך תתפלל, אני, אמא לא מרגישה טוב. הוא שמע את זה, לקח את התהילים, נכנס לחדר, התחיל לקרוא תהילים. צועק, שיר המעלות, אשא עיני אל הרים האלה, בוא עזרי, אבא, תרחם על אמא שלי, אבא. אבא, מה יש לי בחיים אם לא אמא? רק אמא, אמא, אין לי כלום, רק אמא, אמא, אני רוצה את אמא, אבא. בוכה, כל לימוד, כל דבר, הולך לחיידר, לומד בחיידר, לרפואת אמא שלי, הכל אמא שלי. עבר 2 שבועות והאמא נפטרה. האבא שבור, האבא מרוסק, האבא ברצפה, הילד נמצא בחיידר. האבא אומר לך, מה אני עושה? איך אני מספר לילד עכשיו? מה אני עושה? הולכים איזה דוד אחד, אומרים לילד, תאסוף את הילד אחרי הבית ספר, קח אותו אליך. עושים לוויה בלי הילד. האבא שבור. לוקחים את הילד למשפחה, לדודים, לקרובים, לכל מיני אנשים, רק שלא... ילד בגיל 5. הוא ממשיך את פעל אמא שלו. יושב אצל הדוד שלו, פותח תהילים לאמא, לרפואתה, אמא שלי. אחרי 7, הילד חוזר הביתה. הוא אומר,
אמר לה, אבא, איפה אמא? אבא, איפה אמא? אמר לה, אמא הלכה לחברה, אמא לא בבית, אמא יצאה. אני לא יודע. הוא אומר, אבא, אני לא יודע איך לספר לילד שאין לו אמא. איך מספרים לילד בגיל 5 שאין אמא? שאמא לא תחזור! איך אתה מספר לילד בגיל 5 שאמא לא תחזור? וכל בוקר ילד קם, אבא, איפה אמא? איפה הכוס חלב שאמא הייתה מכינה לי? איפה הסנדוויץ' לבית ספר שאמא הייתה מכינה לי? איפה אמא? הבן שלי, אמא נסע לטיול עם החברות, היא תחזור עוד שבוע. אמא הלכה לפה, אמא הלכה, כל מיני תירוצים, ואבא הולך לחדר, מתחיל לבכות. לא יודע איך לספר לילד. עוברים 30 ימים, מאז שהאמא נפטרה. האבא שבור, חוץ מהפטירה של אשתו שאיבד את הדבר הכי קרוב אליו. מה קורה עם הילד הזה? איך אני מספר לו כל יום שואל על אמא, כל לילה, איפה אמא? איפה אמא שתעשי בשמה ישראל, קריאת שמע? איפה אמא? האבא שבור, הוא מחליט לנסוע לחפץ חיים. שייתן לי פתרון. הוא נוסע לחפץ חיים, נכנס לחפץ חיים. החפץ חיים רואה אותו, קצת מוכר לו, 5 שנים ככה, 6 שנים. אמר לו, הרב, אתה זוכר אותי? אמר לו, תאמת, אתה מוכר לי. אמר לו, הרב, אני לפני 6 שנים, בערך 5 ו-9 חודשים, משהו כזה, הייתי אצלך, הרב. הרב זוכר עם אשתי שלא יכולה להביא ילדים, וזה היינו אצלך, מה תתקבל? אמר, נכון, מה שלומך, איך אתה מרגיש? נו! אמר לו, החפץ חיים, זכית לילד? אמר לו, הרב, זכיתי. יש! מה חפץ חיים, איזה כיף, חיבק אותו, איזה כיף! הודו לשם כי טוב, כי עולם חסדו, תודה רבה לקדוש ברוך הוא! הוא אמר לו, הרב, למה אני רואה שהפנים שלך נפולות? למה אתה נראה חיוור? אמר לו, הרב, אני לפני 30 יום קברתי את אשתי. אמר לו, יואן, לא מאמין, משתתף בצערך, התחיל לבכות לו חפץ חיים. אמר לו, הרב, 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 אל תנחם אותי, אני את הנחמה שלי פה מקבל, הכל בסדר. הרב, אני באתי פה רק בשביל שאלה אחת. איך אומרים לילד בגיל 5 שאין לו אמא? רק בשביל זה, הרב, אני אין לי כלום, אני לא יודע, אני סובל, אבל איך אומרים לילד בגיל 5, אין אמא, לא תחזור. חפץ חיים אומר לו, חכה רגע, תן לי רגע, אני רוצה לחשוב רגע. אומר לו, תקשיב צדיק, תקשיב צדיק. אתה תלך עכשיו, אנחנו נמצאים לפני ראש השנה, לפני יום הדין. לך תקנה לילד שלך חליפה. תקנה לו בגד, איזה חולצה מכופתרת, איזה ג'קט יפה, איזה עניבה יפה, נעליים חדשות. אמר לו, רב, אני אקנה לו את כל החנות, אני אקנה לו. אבל איך אני מספר לו? אני אביא לו בגדים, אני אקנה לו ארונות, אני אקנה לו... זה לא בעיה. אבל איך אני מספר לילד? אמר לו, החפץ חיים, תשמע, קודם כל, זה שתביא לו חליפה חדשה, זה ינחם אותו. במקום שיהיה עצוב 100%, הוא יהיה עצוב 90%. הוא יהיה עצוב 80%. 98%, אבל 2% של עצב הורדת לו, כבר טוב. אמר לו, בסדר, הרב, אני אקנה לו, אבל איך אני מספר לו? אמר לו, החפץ חיים, אל תספר לו. אמר לו, הרב, מה לא לספר לו, הרב? הילד הזה יגדל. טוב, היום, 30 יום, הילד הזה יגדל. הוא שואל כל יום איפה, כמה אני יכול להחזיק את עצמי? אני גם שבור. אמר לו, הרב, לא, אני לא אמרתי שאני אספר לו בכלל. אני מתכוון שתיקח פתק ותיתן לו על פתק. תרשום לו, בן שלי היקר. אתה כל הזמן שואל אותי איפה אמא. אתה שואל אותי איפה אמא. אז אני רוצה להגיד לך שאמא נפטרה. אמא הלכה לעולם שכולו טוב, אבל מהיום בן שלי אני מבטיח לך שאני האמא ואני האבא ואני הכל בשבילך. אז בבקשה אל תהיה עצוב, אל תשאל אותי איפה אמא, זה קשה לי. אני אוהב אותך ממך באהבה גדולה, אבא. קח את הפתק הזה, תקפל אותו ושים לו בתוך הג'קט החדש שקנית לו, שים לו בתוך הכיס. תן לו שהוא יקרא את זה לבד, תן לו להתמודד עם העצב. אמר לו, הרב, זה יעזור? אמר לו, אני לא יודע, אבל השם יעזור. אמר חפץ חיים, אמר, אני עושה. הלך אותו אדם הזה, קנה חליפה חדשה יפה רגע לפני ראש שנה, שעתיים לפני מסעת החג. קורא לבן שלו, מוישה, בוא רגע, מוישה, קניתי לך מתנה. אבא, מה קנית לי? אמא, אמא, זה מתנה הכי גדולה שלי. מתי חוסרת מהטיול, אבא? כבר יותר מדי זמן לי בטיול. לא, רגע, בן שלי, רגע, עזוב רגע את אמא, קניתי לך חליפה, חליפה חדשה. יו, אבא, תודה רבה לך. אבא, אפשר למדוד, אפשר לשים? כן, תשים. שם את החליפה על עצמו ואומר לעצמו, אומר לאבא שלו, אבא, איזה חליפה יפה. בטח איך אמא תשמח לראות אותי עם זה.
איך אמא תהיה גאה בי אבא זה יושב עלי, יושב עלי בול, אבא. איך אמא תתרגש פתח, יו, איפה אמא, שאמא תבוא כבר. אמרנו בן שלי, רק תשאיר לי את הג'קט, אצלי רק את הג'קט, תלך עם זה, תשמור על הבגדים, בסדר? אנחנו עומד הולכים לתפילה, עומד הולכים בתפילה. לוקח האבא את הפתק ששם לו, מקפל אותו לארבע, שם אותו בתוך הכיס של הג'קט בו בפנים, ושם לו גם איזו חתיכת סוכריה קטנה בתוך הג'קט בפנים. מגיע הזמן לכניסת החג, לוקח האבא את הבן שלו, בוא הבן שלי, הולכים לבית הכנסת. אבא, אבל כשנחזור מבית הכנסת, אמא תהיה הבית, נכון? אני זוכר שנה שעברה שאמא אכלנו ביחד תפוח בדבש. אמרו בן שלי, בוא לך תפילה, בעזרת השם, אמא תחזור, בוא, בוא, בוא. הולך איתו ביחד בדרך, מגיעים לתפילה. האבא אומר לו, בן נכנס, אתה רוצה לשחק בחוץ עם החברים? כן, אבל אני אשאר בחוץ. אבא מתפלל. רגע לפני שהוא עלינו לשבח, מה, תפילה, עלינו לשבח בשפת ערבית. האבא יוצא לבן שלו החוצה. בן שלי, משה, מה נשמע? בסדר, אבא, זהו, הולכים? זהו? אמר לו, לא, אני רוצה רק עלינו לשבח, אבל תגיד לי, אתה אכלת סוכריה, שמתי לך בכיס, אמר לך סוכריה בכיס, אכלת אותה כבר? לא, אבא, יש לי סוכריה? כן, תפתח אותה, אני עושה עלינו לשבח ואני יוצא, בסדר? הוא לוקח את הכיס, מוציא את הכיס, את היד הכיס, מוציא את הסוכריה והפתק נופל לרצפה. אומר הילד, מה זה הפתק? הוא פותח את הפתק ומתחיל לקרוא. בן שלי היקר, תקום השאול אותי איפה אמא. רוצה להגיד לך שאמא נפטרה. אמא לא תחזור, אמא הלכה לעולם שכולו טוב. מהיום ועל אני אבא שלך, אני אמא שלך, אני אח שלך, אני אחו, אני הכל בשבילך. אז בבקשה עםך בן שתפסיק. והבן קורא את המכתב, מתחיל לבכות. מתחיל לבכות, בוכה הילד, בוכה בגיל 5, בוכה אין אמא. וכשאבא שלו יוצא מחוץ לתפילה, אחרי עלינו שבח יוצא החוצה, הבן רץ לאבא שלו, מחזיק לו את המכנסיים, מחבק לו את הרגל ובוכה, אבא, אני מבקש ממך אבא, אתה אל תעזוב אותי בחיים אבא, אבא אני אוהב אותך אבא, בבקשה ממך אבא אל תעזוב אותי, אמא אמרה שלא תעזוב, למה אתה, אבא תישאר איתי אבא, למה היא עזבה? אבא בוכה איתו, מרים אותו, מחבק אותו, בוכה אבא, מבטיח לך אני לא אעזוב אותך, אני אשאר איתך, בן שלי הכל גורל השם, הכל מהשמיים. הסיפור הזה נגמר ככה. סיפור מזעזע. אבל החפץ חיים אמר, למדתי מוסר השכל גדול. אחים יקרים, מה שאני אומר לכם עכשיו תזכרו טוב טוב. שימו את זה בלב, מה שאני אומר עכשיו. אומר החפץ חיים, למדתי מוסר השכל גדול. אנשים היום בדור הולכים עם מכוניות, הולכים עם פוזות, פלאפונים חדשים, תיקים, חליפות חדשות. כל אחד עם חליפה, כל אחד עם ארמני, עם ג'וג'ו גרוון, אני לא יודע מה הולכים היום. כל אחד עם חליפה של בגיר, של קסטרו. אומר החפץ חיים, בראש השנה יש הרבה אנשים שהולכים יפה, נראים טוב, בגדים לבנים, עם כיפה לבנה, לבן, הכל לבן, ראש השנה, יום הדין, הולך יוון. אומר החפץ חיים, נכון שאנשים יפים, ובבשמים, ויפים. אבל אומר החפץ חיים, ואף אחד לא יודע. איזה פתק מחכה לו בג'קט. אף אחד לא יודע מה הולך להרים. אף אחד לא מחכה לו בפנים איזה פתק. חס ושלום. אחים יקרים, תזכרו את זה. אל תרגיש את עצמך שאתה יחיד בעולם, אני ואני. אני עושה מה שאני רוצה, אני עושה מה שאני רוצה, אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. אף אחד לא יודע איזה פתק מחכה לו. אף אחד לא יודע מה נכתב לו. אף אחד לא יודע מה נכתם לו. אנחנו מנסים לשנות את הגזרות, מנסים לבטל את הדברים הרעים שעל הראש שלנו, אבל בזכות תפילה ותשובה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. זה הכוח של עם ישראל, מאז ומתמיד היה, וזה הכוח שלנו בראש השנה הזה. הצניעות שלנו, בנים בנות, הקדושה והטהרה, נשמור על זה, נשמור על החיים שלנו, לא נשמור על זה, חס ושלום, אני לא רוצה להגיד הפוך. כל אחד ייקח את הסיפור הזה, ילך איתו הביתה. תשנו עם הסיפור הזה, תזכרו את זה. אל תרגישו שאני מלך העולם. אני קינג, אני מי ידבר אליי מילה, אני דוקר אותו. מי ידבר, לא יודע, אני שורף אותו, לא מכיר אותי. המלשין, בואי, המלשין. מלשין. שמור על פה נקי. כי אתה לא יודע מה חכה בתוך הג'קט. אולי אתה הולך עם ג'קט של מיליון דולר, ועם כובע של נייק. אבל בתוך הג'קט בפנים אף אחד לא יודע מה מחכה לו. השם יהיה בעזרנו, אחים יקרים. אני סיימתי בכוונה עם בומבה כזאת. בכוונה. אני רוצה שתלכו הביתה ככה. שתבינו לקראת מה אנחנו הולכים, לפני איזה יום אנחנו עומדים.
אנשים חושבים שראש שנה זה תפוח בדבש. אנשים שראש שנה זה לאכול רימון. ראש שנה זה איזה חג כזה של סבבה שמעבירים איזה כמה מנהגים. ראש שנה זה יום של דין. ראש שנה זה יום ששופטים את כולנו. את כל העולם הקרוב חודן. מי לחיים, מי למוות. מי חד ושלום לחולי, מי לבריאות. מי לפרנסה, מי לעוני. איזה מדינות ביאמר וכו' וכו' וכו'. הכל נכתב בראש שנה. אם אתם רוצים זיווג בעזרת השם, זיווג הגון, זה בראש שנה נכתב. אם לא תמצאו זיווג, אם לא מצאתם השנה זיווג ויצאתם לפגישות, זה נכתב לכם בראש שנה שעבר, שלא תמצאו זיווג. תצאו ל-200 פגישות, אבל לא יקרה כלום. אבל אנחנו עכשיו רוצים לבטל את הגזירה הזאת, שבפגישה הבאה שנלך, אנחנו ישר נמצא, זה השידוך שלנו. זה המטרה. זיווגים, פרנסה, בריאות, חיים טובים, אבל הרבה לימוד תורה. שהשם יהיה בעזרנו, שנזכה בשם לכל הישועות.